dijo a Brisa, habló al mes específico. Hazlo en este tema. מי מתרגש לקראת הסקי היום? אני מתרגשת מהמזל הגדול שנפל. איזה מזל? מזל גדול. את הסקי היום? בארץ נפל, מה ראיתי? מה נפל עלייך? מזל גדול שנפל בחלקי. כאלו ילדים חמודים. רוני, אמיר, נועה, שיר. כל אחד יגיד משהו אחד שכיף לו. רוני, תגידי משהו אחד שכיף לך. מה? משהו אחד שכיף לך.
Malo, pero...